מבשרת ציון, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, יקיר אהוב שלי, קודם כל רפואה שלמה, רפואה וחיים. בעזרת השם יתברך, יש לי שיעור שהכנתי אותו היום לבקשת מזמין הערב, יקיר המתוק, שאת כל השיעור הזה מקדיש לעילוי נשמת האבא שלו, אליהו בן רחל ורחל בת מג'ידה, ולהבדיל, להבדיל, להבדיל, לרפואת החבר של אבא שלו, שיהיה לו רפואה וחיים, ולרפואת נוי בת סיגל, ולהצלחת כל משפחת כהן, אמן ואמן. יקיר, תראה, ביקשת ממני שבשנה הזו נעשה ביחד, ובטוח שנצליח, כמה שיותר לעילוי נשמת אבא שלך, לקחת את לא רק את הזיכוי הרבים ואת אהבת התורה ואת השיעור, רחוק, אלא בשבעה של אבא שלך שזכיתי להיות פה, דיברנו על נושא מסוים שנגע ללבך מאוד כמובן, והחלטת שאני מזכה את הנשמה של אבא שלי, לא רק כל השנה, כל החיים, כמה שאפשר. ואחד מהנושאים שדיברנו עליהם זה שלא בכדי הורים מתאבים לילדים, כי כל עניין של ההורים שרוצים להביא ילדים לעולם, זה כדי שהילדים יתקנו את החוסרים של ההורים לא היה, ובכך הילדים ישלימו להם את מה שהם לא יכלו לקיים בימי חיותם. אז יקיר לקח את זה ככה, כמו הרבה ילדים טובים עם כיבוד הורים עצום, להשלים בין אבא שלו קיים מעט או קיים טוב כדי שנלמד להמשיך אותו, בין דברים שהוא לא קיים ופספס בחיי חיותו. אז היום החלטנו לדבר על נושא מסוים, שהנושא הזה לצופים בבית, ליושבים כאן, אפילו לאנשים שילמדו למה צריך לקיים את זה, למה צריך להילחם על זה, עד כדי כך אפילו להילחם בדור שלנו כל כך על זה, ולא בכדי אני תמיד נותן פתיח, אבל היום הפתיח שלי הוא קצת שונה, למה? כי אני יודע שאתם בקיאים במה שהולך היום בחוץ. אתם בקיאים בהלך הדברים שהולך היום בחוץ. אני רוצה להגיד לכם משהו, לפני שאני בכוונה אדבר על השיעור הזה, כי אותו הכנתי. אבל מבשרת, אנחנו רגע לפני יום ירושלים. אנחנו רגע לפני שמאיימים עלינו, בגלל שאנחנו צועדים ברחבי ירושלים, אז רגע לפני שיפתח פה, יקרה פה, יהיה פה, מה שיהיה פה, אז אני רוצה להגיד לכם משהו. שלא משנה איזה מלחמה תהיה פה, קורית פה, כבר נמצאת פה, יש מלחמה אחת שמפחידה אותי הרבה יותר מזה, יקיר. וזה לא המלחמה של ג'יהאד, חמאס, נסראללה או איראן. נגיד לך את האמת, זה לא מפחיד אותי. מפחיד אותי המלחמה שדיברו עליה בגמרא, בזוהר, בכל התורה הקדושה הראשונים והאחרונים, שזה המלחמה הפנימית בינינו לבין עצמנו. השנאה המטורפת שאנשים פה שונאים אחד את השני, ולא סתם שנאה או שנאה ממש של שנאת חינם. לאחרונה, בימים האחרונים, אמור גם להתפרסם בשעות הקרובות איזושהי תמונה של יהודי עם אף גדול, שדואג לתקציבים של מורשת ישראל, בעיתון שהוא כמובן אנטי-ישראל. אבל אני רוצה להגיד לך משהו. בתקופה האחרונה זורקים מטבעות על אנשים דתיים. זה טרנד. לזרוק מטבעות על דתיים או מסורתיים עם חזות דתית יהודית. מנוולים זורקים שטרות על חרדים שיאספו את זה מהרצפה כי הם בוזזים או פרזיטים. ואני רוצה להגיד לך שאתה רואה מפגן כזה שנאתי עצום שמכנים או משווים את היהודים לאהבת כסף, זה מזכיר תקופה שלפני 100 שנה בדיוק. תקופה חשוכה, תקופה אנטישמית, ואם אי פעם מישהו שאל את עצמו בהגדרה מה זו אנטישמיות, יקיר, דע לך שמה שקורה פה במדינת ישראל, מדינת היהודים, זו אנטישמיות לשמה. זו אנטישמיות שאני רוצה להגיד לך, שזה אותם מהלכים שהובילו את מה שקרה לפני 100 שנה. בדיוק. לקחו יהודים וקטלגו אותם לאף גדול ולשווה כסף ושטרות,
והפכו אותם לאנשים מצורעים רעים, עד שהכינו להם בקטות וצריפים וגטאות מיוחדים שבהם שרפו את היהודים. ומה שקרה בגרמניה אז קורה בישראל היום. והשנאה הזאת מחלחלת. יושבים יהודים שלא מכירים אותך עם כיפה ואותי עם זקן וכובע, והם שונאים אותנו. הם שונאים אותנו כי יש פה אנשים שכל היום יש להם מטרה אחת, לעקור את מה שאני ואתה ביחד ועוד רבים כמותנו שעומדים דורשים או מזמינים רבנים לשיעורים מסוג כזה, ברוך השם. אנחנו עדיין, ברוך השם, עומדים כאן להציל ולארגן על התורה שלנו, כי יש הרבה אנשים שלא רוצים אותנו יהודים. הם רוצים להיחשב יהודים, כמו המדינה הזאת. היא כביכול מדינת ישראל היא מדינת היהודים. אבל כמה יהדות יש פה? או יותר נכון, כמה יש פה יהדות, ברוך השם. אבל כמה יהדות רוצים פה? כמעט בכלל שלא. עד כדי כך שרוצים למחוק את ההווי, את התרבות, את המוסר, את המסורת, את המורשת היהודית שאנחנו היום פה בשביל להילחם עליה. אני רוצה להגיד לכם, על כל נושא ונושא שאני שומע, בין בתקשורת, בין באנשים, בין רחוקים, בין קרובים, אפשר להידיין על כל דבר. אפשר להתווכח, אפשר לחלוק, אפשר לסבור סברות, אפשר לבוא לשאול גם שאלות. אבל לעמוד בחצרות, לעמוד בפארקים, לעמוד מול בתים של רבנים ולצעוק להם נוכלים, פרזיטים, לצעוק להם בשמות של אני יהודי ממך, אני רוצה להגיד לכם שאף אחד לא יותר יהודי מיהודי שני בגלל איך שהוא נראה. יהדות זה על פי המעשים של האדם, לא על פי הנראות של האדם. כי יהדות, ואתמול זכיתי לדבר ככה עם ילד שהוא כמו ילד שלי, אורי דרלי, שנפגשנו אחרי השיעור בתלמונד, זכיתי לשבת לא רק איתו, עם עוד אדם שהוא יקר לו, ולהסביר לו שיהדות זה לא נראות. יהדות זה צורת חיים. זה מה נכון בחיים. זה מה הקדוש ברוך הוא ציווה אותי. כי חרדי זה לא שטריימל וגרביון. חרדי זה התנהגות של להיות חרד לדבר השם. ואת זה הם לא רוצים כאן. קהל קדוש, כשאני הכנתי את השיעור הזה ועמלתי עליו מאוד קשה, קודם כל, כל שיעור יקר לי, אני מתרגש מכל שיעור, גם אם נראה שזה שיעור שני או שלישי שלי היום, ואני עושה את זה באלן אלן, שום אלן אלן. אני מתרגש ואני מכין את עצמי לכל שיעור מחדש, כאילו זה פעם ראשונה שאני דורש. ואם יעמדו פה שניים, או כמו היום עשרות אנשים, אני מתרגש מחדש. אבל השיעור הזה הוא קצת יותר מרגש אותי מהרבה שיעורים אחרים, כי גם אני הייתה לי תקופה שלא הנחתי תפילין. גם לי היו שנים שלא ידעתי מה הערך של תפילין. גם לי היו ימים קשים, עם כיפה וזקן, שקמתי בבוקר והיה לי יצר הרע לא להניח אותם. אז יש כאלה שמשחקים אותה צדיקים, שלמים, אני לא צדיק ולא שלם. אני דווקא חושב שמהמקום הזה שאני יודע שאני הרבה חסר, יש עוד הרבה לאן להגיע. כי מי שחושב שהוא שלם וצדיק, הסימן שהוא כבר הגיע לתכלית שלו, וברוך השם שעוד לא הגענו לזה. אני חושב שדווקא בשיעור הזה, יותר מתמיד, מעלת התפילין תובער קצת ביותר נקודות משאר הדברים שאי פעם דרשתי על הנושא הזה. למה? לא סוד שאני אוהב חיילים, אבישי, ואני אוהב את חיילי צבא הגנה לישראל. אני, מי שמכיר אותי יודע שבשבילי חייל זה דבר קדוש. פלוני אלמוני, שהוא חייל צבא הגנה לישראל, בחור בשם, שאני לא יכול להגיד את שמו, בן 21 וחצי, ילד מתוק, יתום מאימא, אבא שלצערנו מגדל אותו לבד, אבא איש אמוני, איש מאמין, באו אליי לפני שבועיים בערך, שלוש, השתבח שמו לעד, מאוד מחובר למצווה מיוחדת שהיום קצת נעבור עליה. הוא מאוד מחובר להרבה הרבה דברים. הוא מחובר לרבנים מסוימים, זכיתי שהוא שומע את השיעורים שלי קבוע בצבא.
הוא מחובר למצוות מסוימות, כמו למשל, לא אפרט כאן, אבל הוא לא שומר תורה ומצוות מלא הרי. אבל יש מצווה אחת שהוא ממש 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 דבוק בה. יש מצווה אחת שהוא ממש ממש אוהב אותה. הוא מרגיש את מה שכותבים רבותינו עליה. הוא מרגיש את הקשר לקדוש ברוך הוא בה. לכן זה נקרא קשירת תפילין. לכן אנחנו קושרים על ידינו. נכון, אומרים הנחת תפילין. אבל אתה לא מניח, נכון, אתה שם על גופך, אבל אתה קושר אותם וקשרתם לאות על ידיך. והיו לו את התופעות בין עיניך. וזו מצווה שהוא מאוד אוהב. ולצערי, לפני שבועיים, שלושה, הוא היה באיזה מקום מסוים שאני לא רוצה להגיד, כי יגידו שאני מכליל את כל העיר התמאה הזו, אבל יש גם קדושים בעיר הזו. ובאותו יום הוא שכח להניח תפילין בבוקר, ונכנס לו, איך הוא כינה את זה? רמה. אלו, לא הנחתי תפילין, אלו, קשה בפנים. אז הוא עצר בדוכן בעיר מרכזית בארץ, ויש שם דוכנים שבהם מניחים תפילין, וברוך השם הוא עצר והניח תפילין. וכשהוא מניח תפילין, מגיעה אליו אישה, אמרה לו, תגיד לי, משעמם לך? אתה לא חושב שאתה משועמם, בחור יפה כמוך, חייל בצבא הגנה לישראל? מה הקשר של זה אליך? והיא לא מכירה, הוא לא מכיר אותה. הוא אמר לה, מה הקשר? אני יהודי. היא אומרת לו, וגם אני יהודיה, וגם בעלי יהודי, וגם בני יהודי, בלי הדבר הזה על הראש, לא פחות ממך. הוא אומר לי, הרב, תראה, לדרוך את הנשק עליה, הייתי חולם לעשות את זה. להשתמש בו, חלום חיי. אבל אני יודע שאם אני רב במחבל במדינה הזאת, אני אכנס לבית סוהר. אז אם אני רב באזרח שמעיר לי על תפילין, אני אעבור איזה עונש מוות שמחבל לא עובר. אז כעסתי, כאבתי, אבל לא העזתי. אני רוצה להגיד לך שדבר אחד עשיתי. בכיתי. שבמדינת ישראל, 2023, 100 שנים אחרי שהנאצים עלו והתחילו לדרוך, 90 שנה בדיוק משנת 33, מה שקורה היום לא שונה ממה שהיה אצל הנאצים, פה אצל הציונים, במדינת ישראל הציונית. זה לא השתנה. זה אותו דבר רק עם שמות אחרים. שם זה היה אדולף. שם זה היה אייך, שטרייך. פה זה שמות ישראלים, יהודיים, עבריים. עם ראש ומחשבה ותכלית ומטרה של הנאצים בגרמניה הגויים. אומר, ודבר אחד חלמתי, ואני עדיין חולם אותו. והיום אנחנו ביחד מקשימים לו חלום. אם הרב יוכל לדבר, מה זה תפילין? מה הערך של תפילין? שמענו מיליון סיפורים על השואה של תפילין, כמה מסרו נפש. הרב, אולי קצת על תפילין, כדי שאנשים, אם לא הניחו, יניחו. ואם הניחו, שלא הניחו בטעות, לא נכון. אז היום השיעור הזה מוקדש לאבא של משפחת כהן, שמי שלא הניח תפילין עד היום, או שיש לו ילד שלא מניח תפילין עד היום, או יש לו חבר שלא מניח תפילין, או יש אחד שאין לו תפילין להניח, כל אחד שיקבל על עצמו פה להניח, או לגרום לאחר להניח, אז זה לא רק יהיה שלכם, זה זכות לכם לעד, אבל בעיקר לאבא של יקיר שהשיעור הזה מוקדש לעילוי נשמתו. קהל קדוש, אני רק רוצה לומר לכם שהמעלה של מי שקונה תפילין לאדם אחר, או שגורם לאדם אחר להניח תפילין, ומעלה שאין כדוגמתה, כך כותב רבנו בחיה בן פקודה. והוא כותב, שאינו יכול אדם להשלים, ותכף נביא את זה מהגמרא, אינו יכול אדם להשלים בחייו את אשר לא הניח בימיו הקודמים. זאת אומרת, אני בגיל 26 הנחתי תפילין פעם שנייה. זאת אומרת, בגיל 13 זה הייתה פעם ראשונה, גיל 26 פעם שנייה. כאילו, בר מצווה ועוד בר מצווה כדי להניח פעם שנייה.
מה אני אעשה עכשיו על 13 שנה שלא הנחתי בהם תפילין? הרי עד גיל 13 אני לא חייב בהם. מגיל 13 אני כן חייב בהם, ולא הנחתי מלבד פעם אחת. זו הייתה הפעם השנייה עכשיו. אז מה אני עושה על 13 שנה? מה, אני אניח כל יום תפילין ויוריד, ואניח עוד פעם ויוריד? זה נחשב כהנחה אחת. ההלכה גם אומרת, אני נכנס לשירותים, יצא, מוריד, זה אותה הנחה. מה אני עושה? הרי הגמרא אומרת, רשע מרושע, מי שלא הניח תפילין בחייו, מחלוקת, אם בכלל בחייו, או אפילו פעם אחת בחייו. כן, תכף ניגע בזה, אני לא אומר לשום מקום. אז מה אני עושה אחד כמוני? אומר רבנו בחיה, אינו יכול להשלים את מה שאיבד בחייו. הימים שעברו, הם לא חוזרים. אפשר לחזור בתשובה עליהם, להצטער עליהם, אבל אי אפשר להחזיר אותם. נכון, כסף שאיבדת אפשר להחזיר. הרבה דברים שאיבדנו אפשר להחזיר. חיים לא חוזרים, אדם נפטר אי אפשר להחזיר אותו. אליהו אבא שלך לא יחזור בעזרת השם תחיית המתים. חיים לא חוזרים, ימים לא חוזרים, דמים לא חוזרים. מזומנים חוזרים. אומר, אז איך יכול לצאת מכאן לא פושע ישראל, שמכנה אותו הגמרא? מפושע ישראל הוא. אומרת הגמרא, על ידי שמשלים ומניח לאחרים, לחברו או לכל איש באשר הוא. ובזה שמניח אותו אחד בזכותו, כל ההנחות שלו הם גם שלו. ואז בכך שזוכה לזכות הרבים בהנחת תפילין, זוכה שיוצא מן העולם אפילו יתרה מכך על מה שהיה חייב בימים שהוא חייב בהם. זאת אומרת, חוץ משבת, כן, וימים כמו חגים וכדומה, שאתה לא מניח בהם תפילין, שקדושת היום היא מעל, אז עכשיו אתה פתאום, מה קורה לך? פספסת 13 שנה, אבל יש איזה בחור שכבר 14 שנה בזכותך מניח תפילין, ואתה בעצם, לא רק שהתקזזת, אתה אפילו ביתרה אצל הקדוש ברוך הוא. אז זה לאדם שחי. על אחת כמה וכמה מי שמזכה אחרים לעילוי נשמת אותם קרובים, באותה מצווה חסרה, כגון היום שלומדים על התפילין. קהל קדוש, תפילין הן אות הברית והקשר בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. המצווה הראשונה של כל זכר שיושב כאן, בין אימא שמכניסה את בנה לבר מצווה, בין אנחנו שגדלנו או מגדלים ילדים, זו מצווה ראשונה של כל ילד, כל נער, כל בחור בישראל. וזו בעצם החגיגה שחוגגים בעם ישראל. אחד מכמה חגים חוגגים לילד את ברית המילה, שזה מצווה מן התורה. חוגגים לו את החלקה, שזה מנהג ישראל יפה. חוגגים לו את בר המצווה, שנכנס בגיל הזה למצוות. וחוגגים לו את יום חופתו, שזה חופת היהודי, שנושא אישה כדת משה וישראל. כל החגים האלה, כל החגיגות האלה, כל השמחות האלה, הם בעצם קשר ישיר עם הקדוש ברוך הוא. ברית, אות. תפילין, אות. אתה נושא אישה, מתחתן עם אישה, זה מצווה מובחרת שבמובחרים שבתורה. לא תובעות האדם לבדו. אומרים רבותינו, בוגר בתורה זה כבר בגיל 13. פה למדינה, בחוקים, זה 18, בגיר, בוגר. בתורה בן 13 הוא כבר נקרא בוגר, לכן זה הגיל שבו הוא מניח תפילין, הוא גם משתנה בהווי המחשבתי שלו, הנפשי שלו. 13 זה כבר לא אותו ילד שהיה יום לפני. אומרת התורה הקדושה, ויש לדעת שהנחת התפילין זו המצווה המקודשת ביותר לילד ביום שמגיע לבגרותו, ומנהג זה נוהגים בישראל ושמחים בישראל, שאין יום שמחה לאבא אשר הכניס בנו ומעלה אותו לתורה שלו. איך אפשר חס ושלום לא להניח תפילין? איך אפשר חס ושלום לבזות אדם שמניח תפילין? איך אפשר חס ושלום להוריד לבן אדם תפילין, לשרוף תפילין, לזלזל בתפילין? איך אפשר? הרי זה כמו שעכשיו אדם מתקשר לאמבולנס והוא במצב אנוש,
אתה לוקח את הטלפון ושובר על הרצפה, ואמבולנס לא יודע לאן להגיע. הקשר מול הקדוש ברוך הוא זה הקשר של התפילין. ואוי לאדם שלא מניח, ואוי לאדם שמונע מאחרים להניח, שגורם לכך שמנתק את עצמו או את חברו מהקשר עם בוראו. עד כדי כך, אם אתה מונע ממישהו להניח תפילין, אם אתה לא דואג לזה שמישהו יניח תפילין, אם אתה חס ושלום לא מניח תפילין, אתה מאבד את הקשר שלך למי שאמר והיה עולם, לרופא, למרפא, לזה שהכל בידיו, הכל אצלו, הכל ממנו, שהשפע ממנו. אתה בעצם מונע ממך, מעצמך, לקבל מהקדוש ברוך הוא את מה שמגיע לך בקדושה, בתארה, ביתר עליך. ממשיכה התורה ואומרת, אומר הקדוש ברוך הוא, וזהו עניין קשר התפילים, כשם שאנו קושרים אותם על ידינו, וזהו בעצם חותם על ליבנו וזרוענו, שמייחדים את השם יתברך. כן, הקדוש ברוך הוא שמח בנו, והוא מבטיח לנו, שחותם זה ששמנו על ליבנו, יהיה חותם זה לעולם ועד עד יום מיתתנו. שאדם שם את התפילים בצד שמאל, הוא שם את זה כנגד הלב שלו, בזרוע כנגד הלב שלו. למה? הוא עכשיו מה עושה? הוא לוקח את הדבר הקדוש הזה ומכוון את הקדושה ללב שלו. עד שאומר הזוהר הקדוש, כל מי שמניח תפילין בידוע אפילו רחוק וכל העבירות בידיו, יש לו את כל העבירות בידיים, אבל כשמניח תפילין בידוע שליבו מערער תשובה ובידוע שליבו מתנקה לקדוש ברוך הוא, וידוע שבליבו יש פחות וכמה שפחות יותר יצר הרע, כי התפילין מכניעים את הלב בזה שמתקשר למי שאמר והיה עולם וציווה על הנחתם. ברגע שאדם מניח תפילין, אז בלב שלו יש פחות הרהורים, פחות מחשבות, פחות רעות, פחות טיפשות. יש דבר שנקרא חכם לב. אדם שמניח תפילין נכנס לו חוכמה בלב, נכנס לו רגשות טובים, נכנס לו משהו אחר לחיים. וכשמניח את התפילין על ראשו, כן, לתוטפות בין עיניך, בידוע שמתנקה נשמתו ומתארת, ומוחו יותר חד וצלול, ויורדת שלווה על ראשו, שבכך מייחד את שמו יתברך כשמניח את התפילין עליו. אדם מניח תפילין. אם יש פה אמא שהבן שלה לא מניח תפילין חס ושלום, אם יש פה מישהו שאתם מכירים אותו, הבעל שלכם, שלא מניח תפילין, תחברו אותו לקדוש ברוך הוא. הנחת תפילין זה חיבור ישיר למי שאמר והיה עולם. הנחת תפילין זו מצווה חשובה ביותר, מצווה יקרה לעם היהודי. בשואה, אנשים רצו לחיות. אנשים שרדו את הגטאות. אבל שלקחו לו את התפילין רבי יצחק, הוא היה מוכן למות. ושאתה שואל את עצמך שאלה, לא הבנתי, על זוג קוביות? בואי נה, על מה? תחשוב עכשיו, יש לי פה מקלט של סוני, שחור, עם חוט שחור. אם עכשיו בא אדם שם לי אקדח, אומר לי, או אני לוקח את זה, או אני הורג אותך. קח את זה, שיהיה כפרה עליך, קח את זה. קח, תמות עם זה. אנשים בשואה שלקחו להם קובייה שחורה עם חוט, אמרו לו, את זה או חיים? אמר לו את זה. אמר לו, אז אני ארוג אותך. אמר לו, אני מוכן למות על זה. למה? כי זה מקשר אותי לקדוש ברוך הוא. זה עושה את הקשר ביני לבין מי שאמר והיה עולם. אתה לא יכול לנתק אותי. אתה לא יכול לעשות לי ניתוק איתו. לכן אומרים רבותינו, תפילין, ועליו כתובים ארבעה פרשיות מהתורה. אנשים לוקחים את זה ואומרים, מה אתה מניח? אנשים שמים על הראש כובע, שמים פה איזה פונפון, שמים על היד את הטלפון שהם רצים, שיהיה להם מוזיקה בריצה נעים. זה אין בעיה לשים, זה לא קשר לקדוש ברוך הוא. אנשים שמים לך על הראש, עושים לך חמצון, עושה לך תרנגול כפרות, יש לו את הקרבולת על הראש. זה בסדר ללכת עם זה ברחוב. הוא שם לך פה אוזניות, הוא שם לך פה חוטים, כל מה שתשים, בסדר. אבל למי שיודע שזה מחבר אותך עם אלוקים והוא לא רוצה שתהיה יהודי, הוא ימנע ממך להניח זוג תפילין.
כי זה מה שמקשר אותך. את כל היתר לא אכפת לו שתניח. כל היתר לא אכפת לו שתקיים ותעשה. אין לך קשר לבורא. אני רוצה לנתק, בתור שונא הוא רוצה לנתק אותנו. אז מה הוא עושה? נלחם על התפילין. קהל קדוש, כל עניין התפילין הוא קשירה על היד. כתוב יד חזקה, זרוע נטויה. הקדוש ברוך הוא אומר לאדם היהודי, שבכך שמניח את התפילין, הוא מקשר עצמו אליו. ובזה הוא נכנס לעולם של הוויה, של ייחוד השם יתברך. וכמה שחשובים, כמה חשיבות יש לתפילין בעם ישראל. עד כדי כך שזו מצווה הראשונה שהילד לא רק מניח אותה, הוא אפילו לומד אליה. הוא הולך, לומד אצל מי שמלמד אותו את הפרשה שלו. היום לצערי, ואני אומר את זה בצער גדול, פה במדינת ישראל, אני נמצא בקיבוצים שברוך השם היום, הרבה שם חוזרים בתשובה, ברוך השם. אני רוצה לומר לכם בכאב גדול, אני מגיע לאנשים שבגיל 42-3, הוא שומע אותי, ואני אומר לו, איפה אתה מתפלל? הוא אומר לי, לא, אני לא מתפלל עדיין. אז אתה מניח תפילין בבית? הוא אומר לי, לא, אין לי תפילין. אתה לא רוצה תפילין? הוא אומר לך, תראה, כבוד הרב, אל תיפגע, זה לא שאני לא רוצה, הוא אומר לך. אני לא יודע למה צריך להניח אותם. מה זה ייתן לי? שומע אותך, נחמד, סבבה, זה מספיק. אני אוהב את ה... אומר לו, תפילין זה קשר בינך לבין השם. לא, אני מקושר בדרכי. אני לא מאשים אותו. לא לימדו אותו שזה חובת האדם כל בוקר. זה חובה לפני שאתה יוצא מהבית. זה לא, לא משנה באיזה שעה. תניח אותם עליך. אומרים רבותינו, בואו תקשיבו. אומר במסכת ראש השנה, דף י' זין עמוד א' כתוב, שמי שלא מניח תפילין, הוא בכלל פושי ישראל בגופן. יש פושי ישראל כמה דוגמה, כמה, בכמה וריאציות. יש פושי ישראל בגופו. אדם שלא מניח תפילין, הוא נחשב פושע ישראל. כמו שאומרים בחוץ, אדם פושע, אתה פושע אצל הקדוש ברוך הוא. במה? בזה שלא נקשרת אליו. בזה שלא על הבוקר לא התקשרת איתו. בזה שאתה לא מניח את השתי קוביות הכי יקרות לו. אומרת הגמרא, וככה כתוב בשולחן ערוך, סימן למד זין סעיף א', גדול שכר מצוות הנחת התפילין, הקשירה של התפילין, וכל מי שאינו מניחם, הוא בכלל פושע ישראל בגופן. הוא בגדר פושע, הוא בגדר עבריין בכיר. הוא בגדר אדם שנקרא עבריין אצל הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא מכניס אותו למחיצתו. אין לו חלק באלוקי ישראל. למה? היה לך אות לקשור את עצמך ביני ובינך ואתה לא קשרת? להכל היה לך זמן. הרמת משקולות. יצאת לטיולים. שמת על הראש כל מיני דברים מצחיקים של כובעים של ליצנים. מה לא עשית? מה לא שמת? איפה לא היית? מה לא ראית? זוג תפילין שלי, אתה לא מניח? אנשים היו מוכנים למות על זה בשואה. ואתה פה עדיין לא כזו שואה שקטה, אבל לא כזו עם השריפה בחוץ. אתה לא יכול להניח, אתה לא יכול לקשור את עצמך עליי. שאין מי שעושה נחת רוח לקדוש ברוך הוא יותר מיהודי שמניח תפילין לקדוש ברוך הוא. אתה עכשיו שמח את אבא שלך, לא כיף לך לשמח את השם יתברך. הרי אתה אומר לשם, אבא אני עצוב, צמח אותי. אבא אני מבולבל, תיישר לי את הראש. אבא אני קשה לי, תקל עליי. אבא אין לי, תשלים לי. אבא חסר לי, תוסיף לי. אתה פתאום רוצה קשר. אומר הקדוש ברוך הוא, גם אני רוצה איתך קשר. תניח תפילין, קשור אותם עליך. לכן אומרים רבותינו, שמצווה תפילין, היא מצווה יקרה מאוד. שכל התורה, כל התורה מצווה את האדם להיות קשור לקדוש ברוך הוא, להיקשר לקדוש ברוך הוא, לשם ייחוד קודשה בריחו, הרי אני מקשר עצמי, אתם מכירים את זה מנו, נכון, אתם קוראים תיקון הכללי וכדומה, הרי אני מקשר, כן, הרי אני מקשר עצמי לצדיקים שבדעו, כן, הכל, יש יותר מלהתקשר לקדוש ברוך הוא, ואין יותר מלהתקשר לקדוש ברוך הוא.
ואיך מתקשרים לקדוש ברוך הוא? שקושרים תפילין על ידו ועל בין תוטפות עיניו, שזה על הראש שלנו. קהל קדוש, בסרט, כל הזעיר במצוות תפילין, ונוהג בהם בקדושה, שלא מדבר כשמניח אותם, וחס ושלום גם לא מדבר דברי אבל, ולא שיחת חולין, מובטח לו שמאריך ימים. לצערי, מי שמכיר אותי, אני אף לא מהיר לאנשים. אבל יש דבר אחד שאני כן מעז להעיר, ולא אומר איפה ומתי. אבל זה שאני רואה אדם עם תפילין, שיכול לדבר שיחת חולין, או יכול לעשות איתם אפילו עסקים. רבותיי, תפילין, זה כמה דקות שיש לך, לא עם פוטין, לא עם ראש ממשלה ונשיא, לא עם הכי עשיר בשר ודם. הנחת תפילין זה הזמן שאתה עכשיו נמצא, השכינה עליך, אתה עכשיו מול הכותל, מולך הקדוש ברוך הוא, שם עליך יד, תופס אותך, תופס אותך. שימו לב, נכון? מאחורה יש פה את העצם? נכון? אנחנו שמים פה את הקשר של התפילין האחורי, נכון? כן, אין קשר להלכות, אני הכנתי לכם הכל, אבל... יד, כמה אצבעות יש לה? חמש אצבעות. שאתה רוצה לתפוס ראש של מישהו, איך אתה שם עליו את זה? ככה, נכון? בצורה כזאת, שכאילו... כל הארבע האצבעות האלה, זה כנגד הארבע פרשיות. בסדר? והאגודל הזו, זאת שתופסת מאחורה בעצם. כשאדם מניח תפילין, הקדוש ברוך הוא תופס אותו, ולא משחרר אותו. ואתה בזמן שהקדוש ברוך הוא תופס אותך, ואיתך, שם, אתה יכול לדבר עם מישהו? אתה יכול להתעסק במשהו אחר? לכן מצווה זו היא חשובה ביותר. ועל כן כתוב שמאריך ימיו האדם, מאריכים ימים, מי? מי שאינו מדבר דברי הבל ואינו מקיים שיחת חולין. ומובטח לו, בזמן הנחת התפילין, שהוא של הקדוש ברוך הוא נטו, שהוא גם בן העולם הבא. קהל קדוש, מבטיח הקדוש ברוך הוא, וככה מביאים רבותינו, שכל מי שנוהג בתפילין בכבוד, וזוכה להניח לאחרים תפילין, ואת זה עושים יופי יופי אם תשימו לב החבדניקים, הם נלחמים על להניח תפילין לכל אדם. זה הרבי היה אומר את האמרה הזאת שעכשיו אני אגיד. וכך הוא הביא את הרבי הראשון, את האדמו"ר הראשון, והוא מבטיח שכל מי שזוכה להניח תפילין וזוכה להניח לאחרים תפילין, מובטח לו מקום בגן העדן שנאמר, ואלה שיש להם חלק לעולם הבא ולגן עדן עליון. זה מי שמניח תפילין ומי שזוכה להניח לאחרים תפילין. על אחת כמה וכמה הוא כותב רבי מלובביץ', מי שזוכה ללמד אנשים על מצוות התפילין. זוכה לומר בפיו, ללא בושה, ללא כלימה, שמצווה זאת אהובה ביותר על הקדוש ברוך הוא, ואין יקר ממנה. תראו, פעם היה ויכוח בבית כנסת חב"ד אצלנו באולגה, הגיע מישהו שחיבה את האוטו בשבת, וידוע שהוא הולך להניע את האוטו עוד פעם, אחרי שהוא נכנס לתפילה בשבת. ונתנו לו לעלות לתורה, והיה שם ויכוח, איך נותנים למחלל שבת בפרסיה לעלות לתורה. היה ויכוח כמובן ש... ברחתי מהוויכוח באותו רגע, הייתה לי דעה, אבל אני לא בא למקום שם, ואיפה שאתה לא הבעלים, אל תכניס את האף שלך, ואל תשנה את מנהג המקום, זה לא ראוי, לא מוסרי, זה גם לא דרך ארץ, מסכת דרך ארץ זאתה כותבת, שזה לא מדרך ארץ של תלמיד חכם, או ירא שמיים, או יהודי בכלל. נכנסת לאוטו, אל תגיד לו מה לשים שירים, לא מתאים חצה, אל תקווה לו מה לעשות, קצת דרך ארץ. יש כאלה שאין להם גם את זה, אבל בסדר. תראו, אתם יכולים להתבקח עם החבדניקים על הכל. על זה הוא ילחם יותר, על זה ילחם פחות, אבל על דבר אחד אני מבטיח לכם שהוא תמיד ילחם, על תפילין. הוא ישים לו חמש דקות, יגיד לו, תקרא קריאת שמה, אין לו זמן, טוב, רק קריאת שמה. הוא יניח לו את זה במקום, הוא יקשור לו את זה, הוא יתאמץ, הוא יגיד לו, אל תקפל, אני אקפל בשבילך. רק תניח. למה? לחבדניקים יש אהבת ישראל, לא יעזור לאף אחד.
יש להם אהבת ישראל שאין להרבה הרבה אנשים. לפעמים היא כבר גם מוגזמת, אני מסכים. לפעמים היא עוברת, לפעמים כל גבול, אני יודע. קיים, לא תקיים, זה שלך. אבל אני רוצה לזכות לך לחיי העולם הבא. וזה תפילין, תקשור על עצמך. למה? כי אין גדולה בכל התורה כמעלת התפילין הקדושות, הקדושים שאתה מניח על עצמך. אומרים רבותינו, מלבד זאת שיש כוח רוחני בתפילין לסייע לאדם לשמור על מחשבות טובות, לפעמים יש אדם במחשבות לא טובות. מה מציעים רבותינו? מיד תניח תפילין. כן, אפילו אם הנחת מקודם. כן? מיד תניח תפילין. למה? ברגע שיש לך דבר קדוש על הראש, מה זה גורם לך? שהמחשבות שלך עפות ממך. הרי זה כתר, כן, לא כתר שלה לספירה וסודות, אבל זה הכתר. זה המלכות. בשכל נמצאת הנשמה. ואם תיגע לילד בקטן, יש לו את המקום הרך, כן? זה ממש פה איפה שאנחנו מניחים תפילין. אם תלחץ, אסור ללחוץ על זה. זה רך, עד גיל מסוים זה עוד עדיין רך. לפי המקובלים, רק בגיל 13, למרות שזה כבר מקשה אחת, רק בגיל 13 זה הופך להיות מקשה אחת עם כל הגולגולת. בסדר? אישה יש לה חלקים חלקים בגולגולת, גבר יש לו מקשה אחת בגולגולת, מלבד המקום הזה. לכן גבר אף לא שם משקל כבד על הראש, אישה כן. למה? אצלה זה הגולגולת מחולקת, צלעות, צלעות, צלעות. אם אתה תשים מקשה אחת על עצמך, יתפוצץ לך הגולגולת, כן? אז יש מקום אחד שיש מקום רך, שעליו מניחים את התפילין, שמשם חודרת, איך אומרים, בחוץ היום, הקליטה, הווי-פיי, לקדוש ברוך הוא. לכן, לא רק שאדם מניח תפילין, יקיר, צריך גם לדעת איך מניחים תפילין באיזה מקום. שחס שלום, לא עלינו, לא עלינו, שלא נברך על התפילין וזה יהיה ברכות לבטלה. כי לא רק שאתה מקיים מצווה, אתה גם צריך לדעת איך לקיים אותה. חייב לדעת איך מקיימים מצווה. גם בהנחת תפילין חייב שהם יהיו במקום הנכון. לכן יש לדעת. מלבד זאת, יש כוח רוחני בתפילין לסייע לאדם לשמור על מחשבות טובות ותאורות מלאות באמונה ועין טובה. למה? מה כתוב? וקשרתם לאות על ידיך, והיו לתוטפות בין עיניך. ראיתם פעם אדם שם תפילין במצח? זה טעות. יש כאלה שמים במצח. ממש כמו חד קרן, השתבח שמו לעד. נראה לי הוא רוצה להיות נועה קירל, ברוך השם. הוא רוצה ללכת לאורוויזיון, השתבח שמו לעד. ממש, שמת פה את השתבח שמו לעד. דרך אגב, מגיע לה ש... ככה היא... קראתי איזה מישהו שלח לי, אני לא יודע אם זה ליאור, מי שלח לי את זה, לא זוכר מי שלח לי את זה, שהיא עכשיו, היא סיפרה שבשביל ההצלחה שלה, היא לא נגעה בטלפון בשבת, השתבח שם מולד, ממש השתבח שם מולד, עוד מעט היא תעשה שירי שבת, השתבח שם מולד. טוב, הכל יכול להיות בדור המשוגע הזה, את האמת, ושהקדוש ברוך הוא יחזיר אותנו בתשובה, בעיקר אותה זה יהיה קידוש השם גדול, אין לי ספק. אז להניח תפילין במרכז, במצח לא. גם לא ראיתי מישהו מניח פה, אף אחד מאיתנו לא מניח תפילין כמו איזה בודה, אני יודע. איפה מניחים תפילין? על הראש. אבל כתוב, וכשאתה מתל דרך ולא תרפות בין עיניך. אז רגע, מה זה בין עיניך? מה אתה מבין בין עיניך? בין עיניך, פה. לא. אומרת התורה, בין עיניך, זה במקום שהסברנו מקודם, ושכתוב בין עיניך, זה שהתפילין מסוגלות לתאר לא רק את המחשבות שזה יושב על השכל, אלא לתאר את העיניים, שאפילו מראות אסורים שראית או רצית לראות, בטח שבזמן התפילין לא תראה, כי יש לך בושה ועירה, אדם עם תפילין יש לו עירה, יש לו עילה סביבו. דבר שני, גם אם ראית, התפילין מסוגלות לנקות לך, לתאר לך ולגרום לך לא להסתכל. למה? והיו לתוטפות בין עיניך. תפילין זה לא רק למחשבה, לא רק לשכל, לא רק לקשר להשם, לא רק למחשבות טובות, לדיבורים הטובים, לאמונה, אלא גם לעין טובה. מה זה עין טובה? שתתחיל לראות בעיניים אחרות וטובות את החיים. לכן כתוב לתוטפות בין עיניך. וכן, כשמניח אדם את התפילין על זרוע, שמכוון כנגד ליבו, זה בשביל שיהיה ליבו נקי, ומידותיו טובות ועדינות. אדם שמניח תפילין,
ועכשיו מישהו מעצבן אותו, בזמן תפילין נגיד, אז הוא כזה, יש לו קצת כבוד לתפילין השתבח שמו לעד, הוא נהיה כזה יותר עדין. אבל כשם שהוא נוהג שהתפילין עליו, יש גם כוח לתפילין, כן, הבאתי את זה כמטאפורה, יש כוח לתפילין גם להשאיר אותו עדין במידותיו, ולרקח את ליבו, כי התפילין שמניח כנגד ליבו, לשם כך הם נועדו. לשפר את בשרו ואת מידותיו של האדם, ולהתקשר לבורו, למי שאמר והיה עולם. לכן יש לדעת, התפילין של ראש משפיעות על הראש, על המחשבות שעוברות לנו בראש, על צורת החשיבה שלנו אפילו, לכל היום. חס שלום לו עלינו, כך אדם שמניח תפילין? כך אדם שלא מניח תפילין, אותו בן אדם. תשאל אותו איך היה לך היום שהנחת ויום שלא הנחת. אותם מחשבות או לא? תקשיבו לי, השם ידי. לא מאיזה חס שלום גאווה, אני אחד ששוב אני אומר, היו לי ימים שהיה לי קשה להניח, היו לי ימים שלא הנחתי, וכמובן אנחנו אנשים שקצת, קצת, קצת, קצת תורה ודת, קצת דתיים, אי אפשר לא להניח תפילין, גם אם לפעמים קשה לך ויש לך יצר הרע מאוד גדול, ואני יושב עם הרבה כאלה שיש להם כיפה זקן ואומר לי, הרב, יש לי יצר הרע עם תפילין. אני אומר לו, מה זאת אומרת? הוא אומר לי, אני בא להניח אותם ואני כאילו לא מסוגל. הזוהר הקדוש אומר שהשטן בהתגלמותו, השטן כאילו עכשיו פתאום מגיע, ממש ככה. איך הוא מגיע? אל תניח תפילין. מה השטן רוצה? קשר שלנו עם השם? או שלא נתקשר עם השם? שלא נתקשר. לכן כשאדם לא מניח תפילין, השטן מתקשר אליו. לכן המחשבות שלו והרגשות שלו והבלבול שלו, הם חס ושלום עד כדי כך יכולות להגיע לרמה של אוי ואבוי אחד גדול. דרך אגב, ברוריה הצדיקה, אשתו של רבי מאיר, ביתו של רבי חנינא בן תרדיון, הייתה מניחת תפילין. להלכה אישה אסורה בהנחת תפילין. למה היא הייתה מותרת? כי כולה הייתה קדושה ותאורה כתלמיד חכם. וזה לא ניכנס לזה, זה שיעור שלם שהכנתי לאברכים, לבחורי ישיבה, מאיזה מקום היא הביאה את היתר שלה ולמה אסור. לכן כשאתה רואה נשים שמאלניות, רפורמיות, שונאות דת, איך הן בזות ליהדות, איך הן מציקות לחרדיות ולתורניות, הן מניחות תפילין בכותל. למה? כי זה הדבר הכי מקודש לעם ישראל, ואסור שיהיה על אישה. אז כדי לבזות התורה, זה הסימן שלהם. בשושו, הן לא מניחות תפילות כי הן קדושות והן תאורות. הן מניחות תפילין כדי לבזות את הדבר הקדוש ביותר לעם ישראל, וזה זוג תפילין. שהרי נשות החרדים, נשות הרבנים, לעולם לא הניחו תפילין. לא אשתו של הרב עובדיה, לא אשתו של הרב קניאבסקי. אבל רפורמית שמחללת שבת בפרסיה, מניחה תפילין בכותל, זה לא כי היא קדושה, זה כי זה הדרך לבזות את הזוג הכי יקר לקדוש ברוך הוא בעולם, אחרי הזוג שנקרא הורים. ומצאנו זוגין זוגין, כשאותם מבזין, צרות באים. אומרת הגמרא, איזה זוגות אנחנו מבזים שבעקבותם צרות באים? אומר, איזה זוגות? כשאתה מבזה את הזוג הורים, צרות באים. כשאתה מבזה עוד כמה, זה לא שיעור שלנו, כן? כמה זוגות. אבל כשאתה מבזה זוג תפילין, צרות באים. תראו כמה צרות עם ישראל עובר, אבישי. תראו כמה אסונות עם ישראל עובר, המיתוש. תראו כמה צרות, כמה אנחנו עוברים. ואתם יודעים למה? כי אנחנו מבזים זוג. זוג קדוש לישראל, זוג תפילין. קהל קדוש, מבשרת ציון, שתמיד נזכור ולא נשכח, שאדם מניח תפילין, אומר הבעל שם טוב, אומר ידע, במקום שאדם חושב, שם הוא כולו. כשאתה חושב על משהו, סימן שכולך שם. אתה חושב לך שלום על איזה אישה, אז אתה עכשיו, כל המחשבות שלך כולך באישה הזאת. אתה חושב עכשיו מחשבה על לפתוח בית כנסת, כולך בלפתוח בית כנסת. אתה חושב עכשיו לבנות בית על השיפוץ שלך, אתה לא יושן, יום ולילה אתה בשיפוץ שלך. כשאדם חושב על משהו, במקום שאדם חושב, שם הוא כולו.
אומר הבעל שם טוב, כשתפילין של יד מכוונת כנגד הלב, מתארת את הלב, ומקיימת לו את קיומו במקום שנמצא בו רור. כשאתה מניח תפילין, ואתה מרוכז רק בתפילין, כמו שאתה מרוכז רק בראש של מי שאתה מספר אותו, אז אתה לא תצא פתאום מהריכוז ותמשיך לעשות לו ככה, אתה תשאיר אותו בלי כלום. אם אתה צריך להבין, אני עכשיו עובד על ראש, אני צריך להתרכז בראש הזה. סימן שכולך בראש הזה. אם תתחיל לאבד מחשבות, אתה תפספס את הראש הזה. אתה תפגע בראש הזה. לכן כשאדם כולו מתרכז בתפילין, אז כולו קדוש לאלוקים, ונמצא שכאילו יושב בגן עדן, וכולו של השם יתברך. כמה? אני יודע שנשים פה, נשים שיושבות, אינן יכולות להניח תפילין. אבל אתם יודעים במה אתם זוכות, במה הנשים זכיין, במה הן זוכות? בזה שאתם תגרמו לבעלים שלכם להניח תפילין. בזה שאתם תדאגו שהתפילין שלו הוא מניח אותם נכון. שיש לו תפילין גם רבנו טעם, גם רשי. שאתם יודעים שמחר יש לכם בן ללמד אותו על התפילין. שלא חס שלום תשבו כאן ותפספסו את המצווה הכי חשובה, ששומרת שהשם שם יד על הילד שלכם. זה תפילין. יש לך מחר בעל. יודעת מה זה בעל שלא מניח תפילין? זה בעל שאין לו קשר לאלוקים. זה בעל שאין לו שמירה מהקדוש ברוך הוא. יש לך בן שלא מניח תפילין. זה בן שאין לו קשר עם השם מתברך. לכן כל הזמן שאתה רואה את האנטי דת יוצאים עלינו, וכמעט, על איזה מצוות הם יוצאים עלינו? על כל האותות עם השם. לא לשבת! כי זה השם ציווה. לא תפילין! כי זה השם ציווה. לא לבריתות! כי זה השם ציווה. תראו איפה הם פוגעים בנו. באותות בינינו לבין מי שאמר והיה עולם. כי כשאתה חותך ביני לבין השם בחיבור שלו, אז בעצם הוא יותר לא ישמור עליי. ואם הוא לא ישמור עליי, אני בסכנה. ומה שהם עושים כל היום, זה לשים אותנו בסכנת חיים. ומי שנמצא בסכנת חיים הכי גדולה, זה מי שיהודי ולא רוצה לחיות כמו יהודי. אני מקווה שאחרי השיעור הזה, שדווקא כאן, רציתי להתמקד בקצת פחות הלכות, כן? איפה קונים תפילין, איפה לא קונים תפילין, מה אמור להיות המחיר של התפילין. אין לי בעיה להישאר כאן ולענות לכם על כל השאלות ההלכתיות באהבה גדולה. לא שחס שלום אני מתגאה בידיעות, מי שמכיר אותי יודע שלא, אבל לכל מי שיש שאלות הלכתיות על עניין התפילין באהבה, אני עומד כאן, אני אענה לכולם, ואני רק רוצה להגיד לכם לפני שאם תרצו לשאול אותי, כל שאלה שקשורה לסתם, כן, סתם זה אותיות, ספר תורה, תפילין, מזוזות. לצערי היום יש גם סתם סופרים. לא רק סופרי סתם, יש גם סתם סופרים. אבל אהובים שלי, תפילין קונים אצל אדם ירא שמיים, לא בחנויות. תפילין קונים אצל אדם שאתה יודע שהוא ירא שמיים באמת ולא בדרך האינטרנט. ותפילין לא עולים 1,200 או 2,000, לא. זה אולי תפילין כשרות. נתתי שיעור ארוך בכולל, מה ההבדל בין כשר לבין מהודר. אז יש הרבה הבדלים בין כשרות, בין תפילין כשרות למהודרות. לסתם דוגמה, בהמה גסה, בהמה דקה, זה משהו אחר לגמרי. בהמה גסה זה מפרה. כן, אני לא רוצה שכנסת, כי אני יודע, אני אתחיל לדבר על זה, אז אני יכול לגלוש לעוד מקומות. אני רק אומר, כשאתה קונה תפילין, קנה מהודרות. זה לי ואנווהו. קחו את הדבר היפה הזה. תכבדו אותו. תאריכו אותו. תשתמשו בו. תקשרו אותו ותניחו אותו על גופכם, ולא בארון תניחו אותו. ארון לא צריך תפילין. ארון לא צריך קשר עם אלוקים. אנחנו כן. במיוחד בתקופה כזאת, יש הרבה ילדים שאין להם תפילין. אני מסתובב בהרבה חוגים, ויש ילדים שלצערי אין להם תפילין. והם רוצים להניח תפילין, כי הם באים לשיעורים שלי, לשם כך הם באים, או שלא כל כך בטוחים שלי שם כך הם באו, אבל כך הם יוצאים, שהם מבינים שיהודי צריך להניח תפילין, בטח מעל גיל 13. אז אני רוצה להגיד לכם שלצערי אני פוגש הרבה ילדים שאין להם תפילין. אז אם אתה יכול לקנות תפילין, אם אחרי השיעור הזה אני מאמין שהרבה פה התחזקו בפחות להתרשל בלהניח תפילין, או התחזקו ביותר מה זה קדושת וערך ועוצמת התפילין,
ואולי יש כאלה פה שקצת התביישו להרים יד, אגיד, אני לא מניח, אבל אני בטוח שאחרי השיעור הזה, אולי כן יניחו. אם יש אחד כזה שפה לא מניח, אפשר סתם לשאול, אם יש פה אחד שלא מניח תפילין אולי? אתה? אתה חבר של יקיר? זכית. אני לא אפגע מהתשובה, זה בסדר. אתה יודע, לפעמים שיעור מחלחל באותו רגע, ולפעמים הוא, אתה נזכר בו אחר כך. בתור אחד שלא מניח תפילין. אתה חושב שאחרי השיעור הזה מחר הבוקר תניח תפילין? זכיתי. זכית. אבא שלך זכה. אני רוצה להגיד לך שאני לא יודע כמה יצפו בשיעור הזה. אני רוצה להגיד לך שאם אתה כזה מתוק, כנה, מתוק ביותר וכנה, שיודע להגיד לי, כן, בשיעור פה אולי זה מבייש, אבל אתה כנה ואמרת, אני לא מניח, ויכול להיות שכן, מחר אני אניח תפילין. תחשוב שמתוך עשרות שנמצאים כאן, בבית יראו את השיעור הזה אלפים על אלפים. אז אני מאמין שכמוך, ברוך השם שיש אותך, רבות יניחו להניח אחרי השיעור הזה. וכל זה לא שלי. זה של אליהו כהן. אבא של יקיר. ומגיע, מגיע, מגיע לילד הזה. קהל קדוש, מבשרת ציון. באמת, בבית כנסת הקדוש הזה תמיד יש איזה משהו שאתה יוצא עם פה עם שינוי, בין פעם שעברה לברית, והיום על ברית אחרת, ברית בינינו בין השם, שזה תפילין. שזה הרבה הרבה יותר קל מלשמור על הברית. וכך מביא רבי אהרון רטה, שלשמור על הברית זה יצר מאוד קשה, אבל יהיה עוד יצר הרע בדור האחרון, שזה ינסו למנוע ממך לקרות ברית ולהתקשר עם הקדוש ברוך הוא בדבר פשוט. איך אומרים בחוץ? אלמנטרי. הנחת תפילין. איבדנו את זה. אחרי השיעור הזה אנחנו נמצא את העבדה הזאת. אנחנו לא נוותר עליה. אנחנו נדבר יותר על זה, נשלח לאנשים יותר תקצירים על זה, נחזק אותם בשיעור הזה, נשלח לאנשים את השיעור הזה, נזכה את הרבים בנושא הזה. אם חסר למישהו תפילין, יקנה לו. אם חסר לאיזה ילד, תפילין נביא לו. אם נוכל כל דבר שאפשר לעשות כדי שעם ישראל יהיה יותר מקושר, כי לצערי איך שאנחנו נראים היום, איבדנו קשר עם מי שאמר והיה עולם. איך שאנחנו נראים היום, רוצים שנאבד קשר עם בורא עולם. רוצים שנהיה מקושרים להכל, ליוטיוב, לאינסטגרם, לטיק טוק, לשנאה כנגד החרדים והדתיים, לשנאה כנגד שומרי התורה, מצוות היהודים. רוצים לחבר אותנו לכל מה שרע בחיים. אבל לא מחברים אותנו למה שמקשר אותנו לקדוש ברוך הוא. שבשעת צרה, מי יענך, מי יענה לך? את אשר תפילה אשא אליי. תפילתך נשאת? אתה נושא תפילה אליי? תתקשר איתי. הריני מקשר עצמי. אתה תצטרך אותי. תתקשר איתי. תרים טלפון. פשוט. תניח זוג תפילין. דבר עם השם. לך תרגיש את הקדוש ברוך הוא שתפילין עליך. זו הרגשה אחרת. זו מציאות אחרת. זה תובנות אחרות, זה מחשבות אחרות, זה הרגשה שונה. ומדבר איתך לא אחד מבני ברק שכל החיים הניח תפילין. אמרתי בפתיח. בגיל 26 זו הייתה פעם שנייה בחיים שלי. תבין כמה פספסתי ואני מצר על כך. וימים שהרגשתי לא טוב ויכולתי ולא יכולתי להניח. היום שאני מבין את זה יותר ואני לומד את זה יותר, אני מצר על ימים שלא הנחתי. לכן אני כל יום מזיע, נוסע מקום למקום. בין במצוות שהייתי חסר בהם שאני רוצה שאחרים ישלימו, בין במצוות שיש כאלה שחסרים בהם שאנחנו ביחד נשלים להם. וזו ערבות הדדית. קהל קדוש, מבשרת ציון, שבעזרת השם אחרי השיעור הזה, ליבנו יהיה טהור, במוחנו יעברו מחשבות טובות, יהיו לנו רצונות טובים, נחיה באמונה, כמו שאומר רבי נחמן לסיום השיעור, כל המניח תפילין, כהלכתם, מודרות על ראשם, ובזרועם, מובטח להם, שיהיו חיים באמונה הם. כשאדם מניח תפילין, הוא גם מתחזק באמונה. כי הקדוש ברוך הוא, הוא כולו אמונה. הוא כולו נאמנות. הוא כולו אל מלך נאמן. ונאמן הקדוש ברוך הוא, לשלם שכרם, של מי שמתקשר איתו. הוא גם מתקשר איתך. שהוא מצלצל לך, אתה מניח תפילין, אתה עונה לו.
יום אחד גם אתה תקשר אליו. התפילין שלך יהיו אלה שהוא יענה לך. יקירוש, אני באמת אוהב אותך אהבת נפש. אני באמת אוהב אותך מאוד. אתה באמת יקר לי. ואני רוצה להגיד לך שלא רק בשמי ובשם הקהל כאן, בשם כל עם ישראל. אני מודה לך על שיעור שלישי שאתה שותף לו. פעם שעברה הבנתי שזה היה ביחד, נכון? אחר כך זה היה באור יהודה על, על שמירה, על התיקון של הברית. והיום על עוד ברית. הפעם זוג תפילין. וזכינו ביחד לעשות שיעור על זוג הורים אצלך בשיבה של אבא. אז אנחנו הולכים בזוגות. אז שנשאר זוג חברים, זוג אוהבים לנצח נצחים. ואנחנו זוג טוב. אנחנו לא הזוג המשוגעים האלה שתבח שם הולד. אנחנו זוג טוב. אנחנו זוג בקדושה ובטהרה שתבח שם הולד. קהל קדוש. תודה רבה ששמעתם אותי. תודה רבה שהייתם. אני מקווה שבשעה שזכיתי לדרוש כאן, אני מקווה שהעצמנו, הגדלנו, וטיפה יותר נתנו הערכה לנושא המקודש הזה, תפילין. נשים, איך היה השיעור, באמת? כן? כן, האמא פה, יקיר? זהו, אז אני הסתכלתי עליך ששאלתי, ולרגע היה לי ספק אם זו את או לא את, אני זוכר אותך מהשיבה שהייתי אצלכם. הסתכלתי, שאלתי, אבל לא הייתי כל כך בטוח, אז לא רציתי לעשות טעויות, אמרתי, אני אשאל. אז קודם כל, אלמנה יקרה, בשמי ובשם כל הקהל כאן, אנחנו מאחלים לך שיתגשמו כל משאות ליבך, שתמשיך להיות הגאווה המהלכת של בנך ושל כל משפחתך. בדרך לכאן הוא אמר לי שאמא שלי מנהלת מחלקה פה בהדסה, וכל הזמן משבח את ההורים שלו בפניי, שאתם ערך עליון אצלו. ואני יכול להבטיח דבר אחד. אני לא יכול להבטיח בשם אחרים. אני יכול להבטיח בשמי, כפי שאני מכיר את עצמי, ואני מודע לעצמי, לטוב ולרע. כל עוד הוא יהיה קרוב איתי או יגיע לשיעורים שלי, אני מבטיח לך שמבחינה מוסרית, מבחינה דרך ארץ, מבחינה ערכית, גם הלכתית, הוא יהיה הרבה יותר טוב. לא כי זה אני, כי אני מקריא את התורה של מי שציווה עליי את התורה הזאת, זה השם יתברך. והשם יתברך לא מחפש תארים. השם יתברך לא מחפש כיפה גדולה קטנה. השם יתברך לא מחפש כמה יש לך בכיס. השם יתברך מחפש כמה אדם טוב אתה לאחרים. כמה אתה טוב אליי, כמה אתה טוב לאמא, לאבא ולחברים שלך. וזה בעצם נושא השיעורים שלי, שיעור שיעור, להיות יותר טובים. לכן אני אומר לך כאן שבפנייך שאני גאה בך, שיש לך ילד כזה שהוא שותף איתי, בלתקן, לשנות ולשפר את עם ישראל בתקופה, לצערי בלי לקטרג, מאוד מאוד ירודה, רוחנית, נפשית, פיזית, כלכלית, ובכל היבט והיבט כמעט, אנחנו נמצאים בשפל המדרגה, ולצערי, מנבים לזה עוד הרבה יותר למטה. ואני מקווה שהשיעורים האלה קצת יזכו את מי ששומע אותם, שהגרף מלמטה יעלה טיפה למעלה. אז אני מודה לך שהיית. אני שאלת לך אישית, איך היה השיעור? איך היה השיעור? כן? תודה רבה. השם יברך אותך. יהיה לך שמחת חיים, שדמעותייך ירדו רק מאושר. יקירוש, תודה רבה. תודה לכולם. קהל קדוש, ברוכים תהיו. שמחתי לדרוש כאן. היה לי עונג אחד גדול. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה למבשרת ציון או לכל מקום שהוא צופה בבית, המספר להזמנת שיעורים 052-977-10. 3-3, המספר להזמנת שיעורים, אני אחזור, 052-977-10-3-3. קהל קדוש, ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בעלם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה.